חבר'ה, איגור הלך להביא שתייה, רומא עלה לו רעיון לסגור את ה... לא יודע איך קוראים לזה, שסתום של הנרגילה ולעשות לאיגור קטע קטן. זרי. סוף סוף מזיינים לא אותי. חבר'ה, אני לא יודע מה זה עושה, הוא אמר לי שזה משפריץ מים. בוא נראה. טוב, זה יעבוד? אז תוריד את זה, הוא לא יראה את זה. אל תשבור את הזה. אני לא יודע מאיפה הם הביאו את זה, באמא שלי, ביקשתי עם זכוכית. מה זה הסודה הזאת? אתה יכול לבדוק רגע, אבל הוא לא סחב, כאילו, נראה לי נפל לך... שזה כן קשור, אחי. אמיתי אני מחלה. לא, אתה יכול לבדוק רגע את הראש, נפל עליך, את הגוף, משהו נסתם שם. מה אתה שם קרח? לא יודע, נראה לי משהו, הטבק נפל לתוך מה הגוף. זה סודה, אחי? בלי טעם. אני לא יודע מה הוא רוצה, אני אמרתי לו סודה בזכוכית. זה סודה, אחי, לא בלי... בראש, נרגילה, בגוף עצמו, נראה לי נפל שם. מה שאתה גנוב. איגור, זה מצולם, איגור! תגיד תודה לפחות שזה מצולם!